רלדן! נסראללה דופק לי הדולן! נמוך! אלוקים יעזור רחמנה ליצלן, הם שמו לי בבוף כמויות של הדולן, 900 הרפבו לי בקסס עם השן, את הג'וקים במטפח מרסס. תגיד מה העניין ומה האינטרס שהכסף ולהגיד שנסראללה ייכנס? זה פרש, מגיל אותי וזה לא נקי, הגיע הזמן לעשות את זה חוקי. אך אין לחיים משמעות, לא מחפשים, כולנו עסוקים בלשלם את המיסים, לשלם שכר דירה, את המינוס בבנק, סוחב אותה בג'וינט, מתרחק מהבנק, עוד שנייה פיצוץ ואיפול הפגז, אך אני מאוך בסדלה בשני ולא זז, לא עזר, הם החטיאו, מנסים הרעלה, תעזו את זה חוקי על הראש הממשלה! דולנו, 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 לנו כבר לאשן, כל הדור שהתיישן, בלי מצמן לא רלוונטי, שנתי אח שלי אשן, תנו לנו אותה לשרוף, לצאת אל הרחוב עם הסכן ועם הבלן, כי המצב בגן, מי שרוצה וויד חוקי שירים את היד. אולם תפעם בוקלט, נהיה לך.